מאיתנו, מאיתנו להפסיק לשיר כי יש הופעה של הכנר פנחס צוקרמן באותו זמן. בצמח מישהי חשבה שאני אפרת גוש. בדימונה ניגשה אליי אישה מאחורי הקלעים ואמרה, את יודעת, את מה זה מוזרה? כלומר, את מה זה משונה? כלומר, את שמנה בטלוויזיה. כן. אוקיי, זה שיר שנקרא רונה אומרת, הוא מתאים קצת למצב רוח הכללי. שכדור הארץ מתחמם ואני האישה עם הסקית רונה אומרת שפשוט אותה רוג אותנו ואני האישה עם הסקית רונה אומרת שיש כאן מסכנים מנוצלים כשאני סוגרת את חלון המכונית רונה אומרת שחצי מהעם רעב ואני האישה עם הפריחית רונה אומרת שהתרבות הלכה לזסי ואוצני האישה עם העת ומספרת כל הזמן הרבה דברים נוראים אבל אני כבר לא שומעת באמת אם אין לכם שיוכלו לגעות אם אין צדר שיוכלו אותה אין כוח בואו נוותר אם אין מים בואו נשתקר אוכלת שום דבר שיש לו אמא או אחים או שדודים דרגה השמינית רונה מסתכלת על כל התוויות בסופר כשאני עושה עיניים לבנים היא אומרת שבסדרות נרגים ברחובות אני אומרת אלימות זה לא יפה רונה שוב אומרת שהכיבוש הזה משחית אני חושבת על בקלאווה וקפה עשה שבת להפגין על החומה ואני שמתנן עושה שיחה רונה מתגאה בצלקות של כדורי הגומי ואני בסימני המתיחה אם אין לכם שיוכלו עוגות אם אין צדק שיוכלו אותה אין כוח בואו נוותר אם אין מהיר בואו נשתקר יפה, ככה את צודקת וכמה את צודקת וככה מייף ובחורה אחת קטנה לא יכולה לסחוב עליה את הצרות שלה עולם על הכתם אם אין לחם שיוכלו עוגות אם אין צדק שיוכלו אותה אם אין כוח בואו נוותר אם אין מהיר בואו נשתקר שיוכלו עוגות אם אין צדק שיוכלו אותה אם אין כוח בואו נוותר אם אין מהיר בואו נשתקר וזה הזמן לציין שאימא שלי מוסרת לכם חזקו ואימצו היא ביקשה ממני מפורש להזכיר את זה